איפה הסוודר? היה לי חם. תיכנס. וואו, אחלה דירה. תתחדשי, ממש מגניב. תודה. איפה קלרה חמודה? הבאתי לקבנוס. איפה היא? היא לא פה. היא מתה לפני שנה וחצי בערך. פאק, מה? מה קרה לה? הייתה חולה. וואלה. קלרה, בסה, מה היה לה? היה לה סרטן במעי הגס, מלא גידולים. ממש סבלה, אז לא יכולתי יותר, הרדמתי אותה. ביי, ביי, ביי. זה נורא הסרטן הזה, זה פשוט מגפה, ממש. זה... כמה חיים שבריריים, מה זה? אז... צדק הבא לזה שאני זרוק את זה, אני... אני טבעונית. אה, טבעונית נהיית גם? אוקיי, אז איפה הפח? תביא, נזרוק. אתה רוצה לשתות משהו? כן, וויסקי. וודקה, לא אכפת לי. וויסקי יש? שנייה.